פרשן כלכלי מוערך ואיתו הטוב של שיוק היהודי. מר טובל יסייע לנו להתמצא בפרשת ההלוואה מעוררת המחלוקת. בוקר טוב, מר טובל. בוקר טוב, סללי. 3,000 דוקטים, כן. נכון, אדוני, לשלושה חודשים. שלושה חודשים, כן. כפי שכבר אמרתי לך, אנטוניו ערב. אנטוניו ערב, כן. ובכן, תעזור לי, תענה לבקשתי. אפשר לדעת מהי התשובה שלך. 3,000 דוקטים לשלושה חודשים באנטוניו ערב. והתשובה שלך? אנטוניו הוא איש טוב. שמעת עליו דעה אחרת? לא, כשאני אומר שהוא איש טוב, כוונתי שהוא משמש לי ערובה מספקת. אבל נכון לרגע זה, ערך רכושו הוא בגדר השערה בלבד. אונייה אחת שלו מפליגה להודו, שנייה ל... מקסיקו, לפי השמות בריאל כתובים שיש לו אונייה שלישית באנגליה הרביעית, בטריפולי, ועוד כמה וכמה הרפתקאות מסחריות על פני המים, אבל אוניות אינן אלא קרשים. מלאכים הם רק בני אדם, קיימת, ישנם שודדי ים, קיימת גם סכנה מנחשולים של מים, רוחות, סלעים. 3,000 דוקטים. נדמה לי שאני יכול לקחת את השטר שלו. תהיה בטוח שאתה יכול. כן, אני אהיה בטוח שאני יכול, ובשביל שיהיה בטוח, אני חייב להרהר בדבר. אוכל לשוחח עם אנטוניו? אם רק תסכים לסעוד איתנו. להריח בשר חזיר? לאכול מן התומעה שהנביא שלכם הבריח אל תוכה את השד במעשה כשפים? אני אקנה אתכם, אמכור אתכם, אני אבוא אתכם, אלך אתכם, אבל לא אוכל אתכם, לא אשתה אתכם, ולא אתהלל אתכם. מה חדש בריאל? או, זה מתקרב. זהו סיניור אנטוניו. כמה שאני שונא אותו על כנוצריות. ועוד יותר, כי בתנועות נועלת, האיש מלווה כספים חינם כאן בוונציה, וכך מוריד את שער הריבית שלנו. אם יתפוס אותו רק פעם אחת בנקודת תורפה שלו, ינפתם היטב את השנאה הקדמונית שבלבי עליו. את אומתנו הקדושה שונאו, וגם משמיץ אותי, ואת עסקותיי, ואת הרווח הקשה שהוא קורא לו נשך, יקולל שבטי לנצח אם יסלח לו. שלוק, שמעת? חשבתי את מצב כספי, ואם קולי הזיכרוני במחושו, אין בידיי את כל הסכום כרגע. אך מה בכך, טובל? עברי עשיר מבני שבטי ימציא לי כסף. אך רגע כאן. לכמה חודשים אמרת? אנטוניו, אין כלכלה יציבה ביוצר זר. אנחנו חייבים להתערב. אני כבר מעורב, בלו ולנטה. ביקשתי הלוואה. ודווקא מה יהודי? האיש הזה מסוכן, אנטוניו. הוא לא מבני בריתנו. הוא הופך את הזהב שלנו לשטרות ומשכונות. הוא מבקש שינוי. זכויות אזרח למאגרים? למכור כספים ברווח? אנחנו בוונציה לא ערוכים לשינויים. אנחנו מנציחים את הקיים. אתה לוקח סיכונים. אסור שהאיש הזה עם הריבית שלו יצבור את הזהב שלנו. האיש הזה אין לו שירה בתוך נפשו. והזהב שלו הוא רק מתכת הכרה. בלי יופי, בלי שאר רוח. ועד ונציה אני מוכן להסתכל. זאת התוכנית שלך, לא ככה? אבל אם תסתבך, אני מופקדת על החוק, אנטוניו. אני יודע. אם אסתבך אני לבד. על כת זהב את נשמתי יותר. מסלע קיומנו. מה תובל? אני מבינה שאתה מקשר בין שיילוק לבין רשת בעלי הון יהודים שמפוזרים ברחבי אירופה ומממנים את ההלוואות שהוא נותן בריבית. איך עוד אנחנו אמורים להתפרנס? למה אנחנו מפוזרים בכל אירופה? מרצונן? מישהו מכיר בנו כאזרחים? את סבא שלי גירשו מספרד כי סירב להמיר את דתו. את אבא של שיילוק טבחו בליסבון עם עוד 2,000 יהודים. אנחנו פליטים בכל אירופה.
אוסרים עלינו לרכוש אדמות. עוד רגע תגמרו לבנות לנו את המכלאה ליד בית היציקה החדש. גטו, אתם קוראים לה. עוד מעט כל אירופה תלמד מכם ותסגור את היהודים במכלאות. מה נותר לנו אם לא ליזום קשרים ולהשלים עסקאות פיננסיות? כן, גם לעסקה הזאת גייסתי כספים מחברים יהודים מכל אירופה. ולא חשבת שאם אתה מעביר את הריבית לזרים, אתה מערער את כלכלת ונציה? אני לא רומזת חלילה שלך או לחברים שלך יש קשר לפיראטים, אבל כל ה... הם לא צריכים לשבת בפרנקפורט כדי שתכריזו גם עלינו בתור זרים. את שמעת פעם על כת זהב? את חושבת שלשיילו, או לי, יש סיכוי להתקבל לעבודה אישה? ברכותיי, סניור יקר. כבוד מעלתך עלה ברגע זה. גלגל שפתינו. שיילוק! אם כי אני נוהג לתת ולא לקחת כסף בריבית, הנה לך אמלא את מחסורו של ידידי, אשבור את המנהל. ידוע לו כמה ביקשת? כן, 3,000 דוקטים. ולשלושה חודשים. נכון, אמרתם, 3 חודשים. ובכן, השטר שלך נראה מה האחוז. אחרי גקת. דומה כי אמרת שאינך נותן ולא לוקח כסף בריבית. אף פעם. שעה שיעקב ראה את... כן, מה איתו יעקב? האם לקח ריבית? לא, לא ממש ריבית. ראה מה יעקב עשה. שעה שהם לבן קראת הסכם, שכל נקוד וכל תלום מיולדי הצון יהיו שכרו של יעקב, כל בנות הצון המיוחמות בתום הסתיו פנו לעין. וכשעבודת ההיריון הייתה בעיצומה, פיצל לו הרועה המלומד מקלות והציג אותן לפני כל בנות הצון החזקות, אשר בבוא העת כולן ילדו כבשים פרודים ועקודים, כולם ליעקב. וזו הייתה דרכו לפרוח, והיבורך מאוד, ברווח יש ברכה אם לא גנוב הוא. לא, אדוני. היה זה רק מזל. ויעקב שליח, שידו קצרה מלחולל ניסים, ורק הוכוונה והונחתה בידי שמיים. וכך, מבקש אתה להצדיק פה נשך. או שמה? הזהב שלך הוא כבש? והכסף סך? אולי, הם מתרבים אצלי במהירות דומה, אתה יודע. אך עכשיו נעשה. שים לב, בסניו! השטן יודע לצטט מהתנך לפי הצורך. נפש מגונה נשענת על עדות קדושה. כמו הקנבל אשר חיוך לו על פניו. תפוח נהדר ולב רקוב לו. 3,000 דוקטים סכום עגול. 3 חודשי שנה משנים עשר, נראה מה האחוז. ובכן, שיילוק! תהיה נושא שלנו? סניור אנטוניו, פעמים אין ספור גארת בי בשצף בריאלטו בשל כספיי והריבית שלי. עשיתי זאת במשיכת כתף דוממת, כי הסבל האלם הוא תבהיקר לבני שבטי כולן. כופר, אתה קורא לי. כלב צמא דמי ויורק על גלימתי היהודית, כל זאת בשביל רווחי כספי שלי. עכשיו דומה כי עזרתי דרושה לך. יפה! אתה פונה אליי לאמור, שיילוק, תן לנו כסף. כך אומר אתה. אתה שלחתך רוקנת על פניי ושבעטת בי כשם שתגרש כלבלב עזוב מעל מפתן ביתך, אתה שואל ממני כסף. מה אמר לך? היש לכלב כסף? וכי אפשר כי יצור בין כלאיים ילווה למי 3,000 דוקטים? או שמה, אשתחווה אפיים ארצה וכל מכנה כעבד מתחנן, בלחש מתרפס, אומר, אדון רב חסד ביום ד' שעבר בעטת בי, ביום כזה ירקת בי ואחר קראת לי ראש כלב, ועל חסדיך האלה הא לך סכום זה וזה בהלוואה. אני נכון שוב כך לקרוא לך, ושוב לראות וגם לבעוט בך. ואם תלווה לי כסף בכל זאת, אל תלווה כדרך ידידים. כי איזה ידיד ייתן לחברו מתכת עקרה כדי שתמיד פרי בטן לנותן? לא, תלווה רק לאויל, שאם יובד כספו, תוכל לטבוע ממנו את הכנס בעזות פנים. הבט כמה אתה נשאר. הלא אני שואף להיות לך לידיד. לקנות לי חלק באהבתך. לשכוח את כל השיקוצים אשר הטלת בי, לדאוג למחסורך מבלי לקחת על כספי אף לא פרוטת ריבית אחת. אבל אין לך מקשיב לי. רק נדיבות הצעתי. זו נדיבות אמת. ונדיבות כזו הרי לך.
בוא ונלך לנטריון. חתום לי על הסכם פשוט, בלי בתכונות. ורק בצחוק נוסף, שאם לא תשלם ביום כזה, סכום כזה וכזה, ששארו נקוף בשטר, הכנס יהיה לטרש קולה מבשרך הצח שתחתך ותלקח מכל מקום בגוף כראות עיניים. לטרש בשר? שתחתך ותלקח מכל מקום בגוף כראות עיניים. על שטר כזה אני חותם ועוד אומר, יש לב נדיב מאוד ליהודי. לא, לא תחתום על שטר כזה למעני. על פחד בן אדם, על כל חשש, בתוך החודשיים הקרובים, חודש לפני מועד פירון השטר, יהיה תחת ידי במזומן פי 10 מערך כל השטר. אברהם אבינו הקדמון, זה פרצופם של הנוצרים, אשר מעשה הרשע שלהם לימדו אותם לחשוב בכוונות של האחרים. אמור לי בטובך, ואם יחמיץ את מועד השטר, במה יצא נזכר? לטרש של בשר אדם מן השווה כמו בשר עגל, שור או כבש. לא, לא, לא. רק לקנות לי חלק בחסדו הפגנתי נדיבות כזאת. ייקח יפה, לא שלום. ועל אהבתי, אל נא תשיבו לי מזון. כן, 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 שיילוק! השטר כזה אני חותם. פוגוש אותי אצל הנוטריון והורה לו את פרטי השטר המבדח ואני אלך לדאוג לכסף המזומן. מהר, אני נכבד. היהודי הופך נוצרי? הוא נעשה נדיב! איני אוהב דיבור נאה ולב אפל. אל פחד. חודש לפירון החוב, כל ספינותיי יהיו עומדות בחוף. 60 שניות על דיבית. אריסטו ראה את הריבית כמנוקדת לטבע. המטרה הטבעית של המסחר, סיפוק צרכים, נעלמת. הכסף עקר, אבל הנשך מוליד שלא כדרך הטבע, כך שהממון נעשה מטרה לעצמו. הכנסייה מאמצת את עמדת אריסטו. היו אלה 60 שניות על ריבית. בונוס מיוחד, סלי. סידרתי לך ראיון בלעדי עם אנטוניו. סניור אנטוניו, כמה מילים על אתיקה כלכלית. מסחר הוא אומנות. אני שולח חוניות על פני המים להפיק לי ריבושים. לא רווח, ריבית, ביטוח, ערובות, חילול הקודש. אני שולח אוניות על פני המים להעמיד בניסיון את הגורל, לחצוב את מזלי במעגלי עולם. אני שולח אוניות על פני המים לחלות את פני בוראי. אנזלדו! יש לי משימה בשבילך. אתה מכיר את משפחת ויבלדי? הפיראטים של הדוכסית? תקבע פגישה. דחוף! הנה נסיך מרוקו הגיע לקרור את ברת לבבו. שומרת האוצר. נראה אם לא ייתן לה הערות לברת שילבינו את בניה ברבים. זוכרת שלנו גם. אל תבחלי בי רק בגלל הצבע. זה הלבוש האפלולי אשר לפמליית השמש הלוהט שלי אליו קרבת משכן ודם. הביאו לפניי היפה בילודי צפון, משרות איש בבשרו בשם אהבתך. נראה דמו של מי אדום יותר. אילו לא הגביל אותי אבי להיות לאשר יבחר בי רק לפי התיבות, היית גם אתה נסיך נכבד, טוב בעיניי ככל מי שראיתי בין הבאים לשם אהבתי. עוד אותנו. עליך לנסות את מזלך.
או תימנע מן הבחירה בכלל, או תישבע בטרם מעשה. כי אם לא נכונה בחרת, לא תדבר עוד לעולם הלב אישה להינסה לך. חשוב היטב. אני נשבע, הלכי אותי אל גורלי. גלו את התיבות. הראשונה הזהב, בעלי הכתובת. בי תבחר, הנחל תשוקת רבים. שנייה מכסף, מבטיחה לאמור. אם בי תבחר, תשיג על פי זכותך. שלישית, עופרת, כצבעה, תקדיר. אם בי תבחר, תיתן הכל בכף. ואיך אדע אם נכונה בחרתי? באחת מהן תמונה שלי נסיך. ואם תבחר בה גם אני שלך. אסקור שנית את התיבות. אז זה בפיך תיבת עופרת? אם בי תבחר, תיתן הכל בכף. לתת הכל בכף תמורת עופרת? היא מאיימת התיבה הזאת. מי שעושה, נותן הכל בכף עושות בתקווה לרווח טוב. לא! לא אתן דבר תמורת עופרת. מה בפי תיבת הכסף? אם בי תבחר, תשיג על פי זכותך. על פי זכותך! עמתן, מרוקו, אם שיפוטך יגזור כמה נחשבת זכותך,